שלום לכולם, אני חן הקוסם, ועכשיו אני הולך ללמד אתכם איך להכניס מטבע לתוך כוס. פשוט מאוד, נכון? לא, זה לא יהיה כל כך פשוט. אנחנו ננסה להכניס את המטבע לתוך הכוס מלמטה, בערך בצורה הזו. ראיתם? ננסה לעשות את זה שוב פעם. הנה, אנחנו נוציא את המטבע ואני אנסה שוב פעם להכניס אותו לתוך הכוס. הפעם זה עבד יותר טוב. אז איך עשיתי את זה? מאוד פשוט. מה שעשיתי זה לקחתי מטבע, וביד השנייה לקחתי עוד מטבע. עכשיו, הסוד של הקסם הזה הוא בצורה שבה החזקתי את הכוס. אני בעצם לקחתי את הכוס והחזקתי אותה בצורה הזאת. כשנשארו לי שתי אצבעות שבהם אני יכול להחזיק את המטבע ביד השנייה, וכל מה שנשאר לעשות זה לעשות כאילו אני מכניס את המטבע מלמטה, אבל בעצם אני משחרר את המטבע מלמעלה. ואחר כך כשאני מוציא, אני עושה תנועה שכאילו אני שופך את המטבע ליד, אני משאיר אותה על האצבעות, ואני סוגר את היד כאילו לקחתי את המטבע לתוך היד שלי. אז אתם מוזמנים לעשות את זה בבית עם קצת אימון וקצת ארגול, אני בטוח שגם אתם תצליחו. אני חן הקוסם ותודה לכם. חן הקוסם